לסטארט-אפיסטים נמאס מהבדידות בחדר העבודה בדירה, והם עוברים לחללי עבודה משותפים ויוקרתיים שעבורם הם מוכנים לשלם מחירים גבוהים ולחכות ברשימת המתנה ארוכה. בתל אביב פועלים כ10 מתחמים משותפים מסוגים שונים, ורובם מרוכזים באזור שדרות רוטשילד. הטק-לופט ברחוב נחמני הוא אחד הוותיקים שבהם. בעצם מה שאנחנו מציעים זה משרדים להשכרה לחברות או מקום באופן ספייס. משלמים על המשרד, אבל זה כולל את כל שאר ההוצאות, אם זה אינטרנט וניקיון וחשבונות וכל מה שכרוך בתשלומים למשרד. השיקול לעבור לפה היה לא רק כלכלי. יש כאן ערך מוסף שאתה לא מקבל כשאתה עובד בדירה או מהמשרד שלך שהוא מנותק לחלוטין מהסביבה. סטארט-אפים זה הרבה מאוד הפרעה הדדית, גם כצוות אורגני של החברה עצמה וגם האינטראקציה בין חברות שיושבות אחת ליד השנייה. חברה קטנה, כשאתה מטפל בכאב ראש של חשמל, מים, אינטרנט וכולי, זה כאב ראש שאתה לא רוצה, אתה רוצה 100% להתמקד בביזנס שלך ולנו זה מאוד נוח. תחשוב על סביבה הרבה יותר הוליסטית, יותר ירוקה, פחות אני והמשרד שלי ואני מבודד מהעולם, אלא אני כחלק מהעולם, כחלק מאורגן שלהם שמתעסק בפיתוח. אנשים שנמצאים פה הם בעיקר חברות סטארט-אפ, בעיקר חברות יחסית קטנות בשלבים די התחלתיים, למרות שיש גם חברות שהן אחרי גיוס ובעומק התהליך או אחרי כבר מכירה של סטארט-אפ אחד וזה הסטארט-אפ השני או השלישי שלהם. בעיקרון אנחנו לא עושים סלקציה, מי שרוצה מוזמן. גם בדרום תל אביב פועלים כמה חללי עבודה משותפים. הסוסה למשל הוא אחד החדשים שבהם, אבל המתכונת שלו פחות פתוחה. כדי להתקבל אליו למשל, צריך לעבור ועדות קבלה. מי שמתקבל לפה הם למעשה כל מי שמעורב בתעשייה הזאת של החדשנות, של ההייטק והחדשנות. כדי לקבל צריך להיות מופנה על ידי מישהו שהוא כבר חבר, יש איזשהו תהליך קבלה. למשל, סטארט-אפים זה צריך להיות, החברה היא פוסט-פנדינג, כלומר שקיבלה כבר איזשהו גיוס ראשוני, ועוסקת בתחומים שאנחנו חושבים שהוא יכול להיות מאוד מעניין ומועיל לקהילה פה. שמענו על הסוסה, באנו וראינו מה שהם עושים פה ומאוד מאוד התרשמנו, גם מהאנשים וגם מהמקום, העיצוב שלו זה ממש נותן לך חוויה של כזה ניו יורקית בעצם, ובנוסף זה גם מקום שמשקיעים נמצאים בו על בסיס יומיומי. כך שבעצם במקום ללכת ולחפש את המשקיעים כל הזמן, הם באים אליך, הם פה. אז השיחות מתבצעות בצורה הרבה יותר, האינטראקציה איתם היא הרבה יותר טבעית. שיחות מסדרון ליד המכונת קפה, וככה נוצרים חיבורים שיכולים להביא לשותפויות מאוד יפות בהמשך. השירותים שאנחנו מציעים הם מקום פיזי, כלומר או משרד קטן לחברות בין 4-8 אנשים, או מקום בשולחן, בשטח הפתוח, באופן ספייס, מקום קבוע או מקום לא קבוע, אבל עיקר הערך שמקבלים פה כל מי שמגיע לסוסה זה החוזק של הקהילה והיכולת במקום אחד לפגוש אנשים שונים, אנשים שמעורבים ממשקיעים, דרך יזמים שהם קו-פאונדרים פוטנציאליים, דרך אירועי קונטנט או אירועי תוכן מאוד מאוד איכותיים.